Which hotel? Hotel Regina, please. Good. Good music, good. Where are you from? Which country? Greece, Italy, where? את יכולה לספר לנו קצת על החוויה שלכם במדריד? חוויה טראומטית. אני לא מוכנה לעבור את מה שעברנו בטיול הזה. פעם הבאה, בטוח, יותר מבטוח שנזמין טקסי מונית, לא ידענו שקיימת החברה הזאת. עם טקסי מונית החוויה הייתה טובה יותר? בטח, הגיעו, חיכו לנו, חיוך, עזרו לנו למזוודות, הכניסו את המזוודות לאוטו, היה כל כך, השירות, האדיבות, ומעבר לזה אתה מרגיש בטוח. אף אחד לא ישאל אותך במבטא ערבי, where are you from? ואתה צריך לפחד בכל נימי גופך. לא. אז את ממליצה. אין בכלל מה להשוות. טקסי מונית, המוניות שלכם במדריד. taximונית.com